הקטר מבאר שבע, ריקוד שורות או לילדים בזוגות או שורות גדולים. הולכים חלק ראשון מעבר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לאט, לאט, מהר, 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 לאט. לאט, מהר, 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 מעבר. 2, 3, 4, 5, 6, לצד שני אותו דבר. לאט, לאט, מהר, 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 לאט. לאט, פנים למרכז. ברדיפה, ימין. ימין, 2, 3, 4. שמאל, 2, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3, 4. כל הריקוד מההתחלה. בתחנה מבאר שבע עמד קטר, מספרו 7414. קטר קיטור דשוש, קטר קיטור ישן, עמד בתחנה והעלה עשן. הגיע את רזוז המבקר שרק, וגם נתן את הסימן בדגל ירקרק. ליבו של הקטר התחיל אז הריפום, והוא מוכן לצאת לעבר הצפון. וצ'יפי צ'יפי צ'פי הקטר לשם, ודיק דיק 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 דקה הגלגל דפק. ואז על פסים איזה לזה אמרו, 7414 זהו. בדרך לצפון הם התקדמו לבד, עברו בתחנות, אך הקטר שם לא עמד. עברו בתוך שדות, עברו על פני קשרים, וכשנוסעים מהר המרחקים קצרים. קטר כזה ישן, שחור ומלוכלך, איך ארבע הקרונות עם הנוסעים עוד משך. עבד הוא כמו סוס, כל בורק הוא אימץ לבבו כמעט, הוא כבר חשב להתפוצץ. הצ'יפי צ'יפי צ'פי הקטר נשך, ודיק דיק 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 דקה הגלגל דפק. ואז הפסים זה לזה אמרו, 7414 זהו. הקטר יום לא חלם שזה עתיד לקרות, שאת עצמו יביא אי פעם אל בית הכברות. ראה וחלודים עמדו כאן ראש וראש, 550 ו-903. אז ברמן את צינדור הדלק עד סגר, האש קפתה לאט והקיטור גם כן נגמר. וברמן המנהל וכל חנוק אמר, הנה הוא קח אותו, קח אותו, קח אותו, מפה הוא עשה את שלו.